היי, שלום, שמי שרית עובדיה, אני קוסמטיקאית מזה 20 שנה. עד שפגשתי את ונוס ורסה ושילבתי אותה בשיטת הטיפול שלי בקליניקה, לא האמנתי שיש טכנולוגיה אחת שמסוגלת לעשות כל כך הרבה פעולות ולהשיג תוצאות משמעותיות. הטיפולים הם עוצמתיים, קצרים, אפקטיביים וללא כאב. בכדי שאכניס טכנולוגיה ולשלב אותה בשיטת הטיפול שלי בקליניקה, חשוב לי מאוד להתנסות, לדעת ולבדוק שהוא עומד בסטנדרטים שלי, וכמובן שיש לו את כל האישורים של משרד הבריאות וה-FDA. בזכות טכנולוגיה מחודשת ושילובה בשיטת הטיפול שלי בקליניקה, ניתן להשיג ולהגיע לכל מטרת טיפול, כמו שיפור מרקם האור, טשטוש קמטים וקמטוטים, טיפול בפיגמנטציה, טיפול באקנה ואפילו במיצוג הגוף. זו בהחלט הטכנולוגיה שציפיתי ורציתי לשלב בשיטת הטיפול שלי, ולהגיע לתוצאות שהיו בעבר רק חלום. מחכה לכם.